ברוכים הבאים לחלק השני של המפגש עם הנוסע בזמן. לפני שנמשיך, שימו לב חברים. בימים הקרובים אני אפרסם באינסטגרם שלי שאלון בעל שלוש אופציות לתוכן הבא שיהיה בערוץ, ואתם אלה שתחליטו על התוכן הזה. אבל השאלון הזה יהיה אך ורק באינסטגרם שלי, וגם בין כל מי שיענה על השאלון אני אעשה הגרלה שמי שיזכה בה יקבל מתנה אישית ממני שקשורה לערוץ פלוס סרטון הקדשה אישי. אז אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי באינסטגרם, זאת ההזדמנות שלכם חברים, זה הזמן המדויק בשבילכם להיכנס לאינסטגרם שלי כאן ולעקוב אחריי כדי להשתתף בשאלון הזה, להיות מאוד מעורבים בכל מה שקורה בערוץ ובתוכן העתידי שיהיה בערוץ הזה. מדי פעם אני אפרסם שאלונים כאלה ואעשה הגרלות שבעצם מי שיזכה אני נותן גיבווי, מתנה מגניבה שקשורה לערוץ שאתם עדיין לא יודעים מה היא כי עדיין לא הוצאתי אותה, פלוס סרטון הקדשה אישי מגניב ממני. אז עקבו אחריי באינסטגרם, אתם לא רוצים לפספס את זה. אז ברוכים הבאים לחלק השני של המפגש עם הנוסע בזמן, מפגש שהתחיל בעקבות אחד העוקבים שלי שפנה אליי שטען שהוא נוסע בזמן ושהוא רוצה להיפגש איתי, ושאני הסכמתי אך ורק בתנאי אחד, שאני אוכל לתעד את כל המפגש הזה. וזה מה שקרה, וזה הפך לאחד המפגשים המרתקים והקריפים ביותר שהיו לי בחיים שלי. אני יובליקו, יובל שלומוביץ', אני חושף אתכם לעולם הקריפי, המרתק והמסתורי, ואתם זוכים לריגוש ואדרנלין. אז אם אתם אוהבים תכנים מוזרים שההסברים אליהם הם לא תמיד הגיוניים, ולפעמים אין להם הסברים בכלל, אז זה הערוץ המדויק בשבילכם. לחצו עכשיו על הסאבסקרייב, ירשמו לערוץ שלי, ולא לשכוח כמובן ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס סרטונים עתידיים שעולים כאן כל יום. אז בלי יותר מדי מילים מיותרות, החלק השני של המפגש עם הנוסע בזמן. מוכנים? מתחילים. רגע, לפני המתחילים וכל זה חברים, שכחתי לציין שהפרק הזה הוא פרק פשוט מטורף. תראו אותו עד הסוף. בעיקרון, בסוף יש את הקטע הכי מטורף. אני בחיים לא חוויתי דבר כזה ולא ראיתי דבר כזה, וגם אתם לא. מה שכן, לא לדלג, תראו את הסרטון הזה מההתחלה ועד הסוף, כי דבר גורר פה לדבר, אוקיי? אם תפספסו משהו בהתחלה, או לקראת האמצע, או באמצע, או לקראת הסוף, אתם לא תבינו מה קורה בסרטון. אז תראו את הסרטון הזה מתחילתו ועד סופו. הסוף של הסרטון הזה הוא פשוט מטורף, חבר'ה, אז אל תחמיצו אותו. יאללה, תהנו. עכשיו מתחילים. יש כאן מיטה בלי מזרון. אני אומר לכם, אני חושב שמישהו גר כאן. יואו, זה מסריח. איכס. מישהי נעדרה או נעלמה? השם משפחה מחוק. נכתב. לא יכול לדבר איתך פיזית במילים, אבל כן יכול לתקשר איתך על ידי סימנים. כדי לעשות זאת, תצטרך להשתמש במצלמה הטרמית שלך. טוב, יאללה, בוא נתחבר למצלמה הטרמית ונראה איפה הוא ונתחיל לתקשר איתו. יאללה. אני מתחבר למצלמה הטרמית, נתראה עוד מעט חברים. מקווה ששומעים אותי אם לא אני. אוקיי, זאת המצלמה הטרמית חבר'ה. אוקיי. אבל אני מחפש פה. אני לא רואה פה שום... הופה, אוקיי. הנה זה. אני חושב שזה. כי בכל מקום אחר, אוקיי. סגי, זה אתה? וואו, אוקיי. אוקיי, רגע, סגי, בוא נסכם ככה. תשובה נכונה, כן אומר פעם אחת, לא אומר פעמיים. בסדר? נפלא. זה אתה? זה אתה, אוקיי. אז אגיד, שמה, כל העניינים פה עם הנהדרת הזאת הם קצת קריפים. אתה כתבת קודם שאתה עוסק במחקר האישי שלך, זה קשור למחקר האישי שלך? אוקיי, זה אומר כן. אוקיי, אז אתה יכול לספר על המחקר האישי שלך? מעולה. זה משהו שקשור לעתיד שלנו, אתה חוקר? לא, משהו שאתה חוקר, משהו קשור לעתיד שלך? רגע, שלוש פעמים, אבל רגע, אתה אמרת שלוש, אמרנו שאחד זה כן ושתיים זה לא, אז מה זה שלוש? רגע, מה זה יכול להיות? אוקיי, תגיד לי אם כן או לא, שלוש זה אולי או קרוב או משהו כזה? אוקיי, סבבה, אז... אוקיי, אז שלוש פעמים, זה אומר שזה קרוב לשאלה, התשובה הנכונה היא קרובה לשאלה לעתיד שלנו, משהו קשור לעתיד שלך? לא. לעתיד, לעבר שלך? לעבר שלך, אוקיי. לילדות שלך?
לא, לילדות שלך. משהו שקשור לילדות של מישהו שקרוב אליך? כן? למי שלה, של אשתך? לא. זה קשור יש לך ילדים? זה קשור לילדים שלך? אוקיי. תיארתי לעצמי. אז הילדה שלך נהדרת. וואי, סגי, אני ממש מצטער לשמוע. אני ממש ממש מצטער לשמוע. אני יכול לעזור לך איכשהו? כן? אוקיי, אתה תגיד לי איך בהמשך? אוקיי. אוקיי. היא נהדרת בגלל העבודה שלך, בגלל סוג העבודה שאתה עושה, בגלל שאתה נוסע בזמן או משהו? וואו, אוקיי. אני אשמח לעזור לך באיזה צורה שאני יכול. באיזה צורה שאני יכול, שתדע לך, ושאני גם מודה לך על זה שאתה נותן לי לחשוף את זה, כי גם אני וגם העוקבים שלי, יש לי הרבה עוקבים, אנחנו כולנו נעזור לך. הם כולנו עובדת צוות פה, שתדע לך. את שאלה שמסקרנת אותי ככה, האם תוכל חוץ מהצורה שאתה מראה את עצמך עכשיו, את ההוויה שלך, האם תוכל להראות בצורה אחרת איך אתה נראה? משהו יותר גדול אולי, או בצורה אחרת שנוכל לראות אותך קצת יותר? באמת? אתה יכול לעשות את זה עכשיו? אוקיי. חירום פה, כאילו נפלה לגמרי. What the fuck? יו, אני לא רואה כלום. יו. רגע, שנייה. רגע. The fuck. רגע, שנייה. יובל! מי זה? אז חברים, זה היה החלק השני של המפגש עם הנוסע בזמן. החלק השלישי הולך להיות החלק האחרון בסדרה הזו. זה הולך להיות חלק מטורף. כי אני בחלק הזה, מעבר לכל מה שקרה שם בהמשך, שהוא פשוט לא נתפס, גיליתי בחלק הזה, אני ככה חושף בפניכם עוד איזה עובדת בונוס של מה מחכה לכם בחלק השלישי. גיליתי שבאמת יש קהילה שנוסעים בזמן כנראה בעולם, ושיכול להיות שכל אחד יכול להצטרף לקהילה הזאת. כמובן שהקהילה הזאת היא מפוצצת בהמון בקשות, כי מי לא רוצה להיות נוסע בזמן, אבל אני אגלה לכם את הדרך שלדעתי אפשר דרכה להצטרף לקהילת הנוסעים בזמן העולמית. משהו מטורף שגיליתי, אתם תראו איך גיליתי את זה, זה היה פשוט כמו לפענח מקרה רצח, או כמו לפענח מקרה מאוד מאוד מסתורי, ממש כמו בטלוויזיה, בסדרות ובסרטים הקריפים שאנחנו אוהבים לראות. תחכו בסבלנות לחלק השלישי, אני מבטיח לכם שהוא הולך להיות מטורף, ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זאת ההזדמנות שלכם עכשיו להירשם לערוץ שלי, ללחוץ על הסאבסקרייב, ללחוץ על הפעמון, כדי לא לפספס סרטונים עתידיים. כמובן, אני מזכיר לכם לעקוב אחריי באינסטגרם, חברים, כדי שתוכלו לענות ולהשתתף בשאלון הזה שמחליט מה יהיה התוכן הבא בערוץ הזה, ולזכות במתנה אישית ממני שקשורה לערוץ, פלוס סרטון הקדשה אישי. זה גיבווי ממני אליכם, שאני אעשה בהגרלה בין כל מי שיענה על השאלון הזה, רק באינסטגרם שלי, אז עקבו אחריי באינסטגרם. אז חברים, תזכרו, בכל הקריפי פסטות וסרטי האימה יש המון אנשים רעים, אבל במציאות, בבקשה, תהיו טובים. אוהב אתכם, נתראה בחלק השלישי, בסרטון הבא, יובליקו.